אז שמי באמת עינת זלינגר, אני מנהלת את יחידת ההדמיה, יחידת המיקרוסקופיה בפקולטה לחקלאות, זה חלק מיחידת התשתיות שנותנות שירותי מחקר לחוקרים כאן, ובעצם אני ממשיכה את מה שאמרה תמרה על הנושא של חקירה עצמאית שכל אחד יכול לעשות בעצם עם עצמו. אני רוצה להביא את הפן הזה של איך אתה יכול בתחום העיסוק שלך, בעבודה, במה שאתה עושה, לא חשוב במה, ולהכניס את רובדי התודעה בפנים ולחקור את השילוב הזה. זה מאוד מרתק, אפשר לעשות את זה לבד, אפשר לעשות את זה בקבוצות, ומה שאני רוצה היום זה להכניס אתכם לעולם התוכן שלי, ולראות איך אני בכלל הגעתי לעולם הזה של התודעה, והכל זה דרך המיקרוסקופ, כל דרך המיקרוסקופיה. יופי. אז העולם התוכן שלי זה עולם המיקרוסקופ המופלא שנסתר מן העין. אנחנו בעצם במעבדה חוקרים או מצלמים, מתעדים מחקרים שאנשים עושים בתחומים של דינמיקה, תוך-תאית, בין-תאית ותחומים נוספים. שמתי כאן כמה דוגמאות כי זה פשוט מאוד מאוד יפה וויזואלי. אנחנו יכולים לסמן חלקים שונים בתוך תא בצבעים פלורסנטיים, ולהתבונן עליהם, לחקור אותם, את הדינמיקה שלהם, את המיקום שלהם, את ההשתנות שלהם בעקבות של מחקר מסוים. אנחנו יכולים להסתכל על דיפרקציה של קריסטלים, זה מאוד מעניין, איך הם נוצרים ומה קורה להם. ואנחנו גם יכולים להסתכל על דברים מעניינים כמו אבנים בכליות, ככה זה נראה במיקרוסקופ אלקטרוני, ואפשר להבין מהתמונה הזאת למה זה כל כך כואב שזה נמצא שם, אבל זה רק כדי שתבינו את הקונטקסט. הדבר האמיתי הוא בעצם התחום של האור, הקרן של האור, והאור בנוי מחלקיקים, מפוטונים. והפוטון הוא חלקיק שנושא אנרגיה ונושא מידע, ובעזרת המידע הזה אנחנו מייצרים תמונה. וכל ההרצאה היום זה בעצם המסע שהפוטון הזה לקח אותי, וגילה לי את העולמות הנסתרים של המטאפיזיקה, הביא אותי לחקירה של אלכימיה רגשית, של ריפוי, ושל פתיחה של חקירה משותפת עם עוד אנשים בתחומים משולבים. איך זה קרה? זה קרה בעצם בתקופת הקורונה. בתקופת הקורונה ישבתי לבד מול המיקרוסקופ עם דוגמאות, לא היה אף אחד, היה הרבה זמן לחשוב ולתהות על הפילוסופיה של החיים, מי אנחנו, מה אנחנו עושים פה, מה זה החיים המטורפים האלה. זה החיים שבאנו לחיות. בקיצור, התחלתי לשאול שאלות ולחקור ברשת, ושם הגעתי לעולם התודעה, חקרתי קצת, למדתי על אנרגיות, הכרתי את הצ'קרות מרכזי האנרגיה, כולם מכירים אותם, אני מניחה בקהל שנמצא כאן. במרכזי האנרגיות האלה נאמר עליהם שהם צריכים להיות מאוזנים, ושכל הצ'קרות צריכות להיות באיזשהו כיוונון, על מנת שהצ'י, שאנרגיית החיים, תוכל לעבור בצורה נקייה, בצורה טובה, לבריאות מיטבית. ואני אמרתי לעצמי, רגע, זה בדיוק כמו במיקרוסקופ. אני צריכה לכוון את העדשות, לקייל אותם, לכוונן את כל העדשות שיעברו בצורה מיטבית, על מנת לייצר קרן קוהרנטית, כדי שאני אוכל לייצר תמונה חדה וטובה ברזולוציה גבוהה. אז כבר פה התחלתי למצוא את ההגבלות, וככל שהעמקתי יותר ויותר, מצאתי עוד ועוד הגבלות למה שאני עושה, למה שאני רואה, למכשירים שאני משתמשת בעולם הרוח והתודעה. והשלב הבא באמת היה מגניב ברמות. כחלק מהכתיבה של קורס מיקרוסקופיה לסטודנטים, אנחנו מדברים שם על הפיזיקה של האור. ובפיזיקה של האור אנחנו מדברים על הפוטון שהוא חלק ממבנה האור, אבל האור הוא יכול להתנהג כחלקיק, כמו הפוטון, והוא יכול להתנהג כגל. והדבר הזה לא ברור, כי את הפוטון אנחנו מכירים, אז איך זה יכול להיות? אז לצורך זה, מדענים עשו ניסוי פיזיקה, על מנת לענות על השאלה הזאת. ומה שהם גילו, הם גילו שסביב כל פוטון יש שדה אלקטרומגנטי, וזה מה שמאפשר לו להתנהג גם כחלקיק וגם כגל.
עכשיו, זה הסבר מאוד יפה בשביל מה שאנחנו צריכים, בשביל איך שאנחנו יכולים להשתמש באור, לכופף אותו ולהשתמש בו למיקרוסקופיה ולדברים נוספים. אבל הניסוי הזה, שנקרא Double Slit Experiment, או חרך הכפול, יש לו משמעות הרבה יותר גבוהה, מפני שהוא היה הבסיס בעצם לפיזיקה הקוונטית. ולמה זה? כי בניסוי הזה ראו שכאשר עומד צופה ומסתכל על הניסוי, אז החלקיק באמת יתנהג כחלקיק. אבל אם הוא לא יסתכל, אז זה יתנהג כמו גל. המשמעות היא גם שבכל רגע נתון, לפני שקורית איזושהי פעולה, החלקיק הזה יכול להימצא בכל מקום על פני השדה. זאת אומרת, יש פה מצב של סופרפוזיציה, של ריבוי אפשרויות שמתקיים בו זמנית, שהוא תמיד קיים שם רגע לפני שמשהו קורה. אז מבחינת הפיזיקה הקוונטית זה נהדר, עושים עם זה הרבה דברים, יצחק הזכיר את זה ככה על קצה המזלג, אבל המשמעות המטאפיזית פה היא, מבחינתי הייתה מאוד מרגשת. היום אולי זה דבר ידוע, אבל בשבילי זה היה מרגש כי אני גיליתי את זה לבד. הנושא הזה של ריבוי פוטנציאלים רגע לפני שקורה משהו, זה בעצם אומר, בתקופה שאתה נמצא בבור, אתה אומר לעצמך, אין ברירה, נגזר עליי, אין משהו, אני לא יכול לעשות שום דבר. אם אתה מבין את הדבר הזה, אתה מבין שאולי אין לך אין סוף פוטנציאלים, אבל בטוח שיש לך יותר מאחד. אז ברגע שאתה גם, יש לך יכולת בחירה, ברגע שאתה משנה את הבחירה שלך, אתה יכול ליצור לעצמך מסלול חיים שונה לגמרי. אז זה מבחינתי החיבור הזה עם הפיזיקה הקוונטית, זה היה mind blowing. הדבר הבא, שגם כן קשור במחקר של פוטונים, הוא אפילו עוד יותר מדהים בעיניי. המחקר הבא שעשו עם פוטונים היה כדי לחקור את הקשר שבין חלקיקי פוטון שמפצלים אותו. ומה שעשו בניסוי הזה, לקחו פוטון, פיצלו אותו, הרחיקו את החלקיקים אחד מהשני מאות קילומטרים, הציבו גלאי בצד אחד, ורצו לראות מה יקרה או כמה זמן לוקח מרגע שעושים פעולה על חלקיק אחד, כמה זמן לוקח עד שזה מתקיים או מתגלה בגלאי בצד השני. ומה שהופתעו לגלות, שלא היה שום זמן. לא היה שום זמן. זאת אומרת, באותו רגע שעשו פעולה על חלקיק אחד, זה מיד נקלט בחלקיק השני. מיד נצפה ונמדד בחלקיק השני. עכשיו, מבחינת הפיזיקה יש לזה כל מיני משמעויות. אבל אם אנחנו נסתכל על זה ברמה המטאפיזית, ברמה התודעתית, זה מטורף. זה בעצם אומר שכל החלקיקים שהתפזרו מחלקיק אחד מקור, יש ביניהם שזירה אנרגטית. יש ביניהם קשר. אז תחשבו עלינו, בני האדם. אנחנו כולנו נוצרנו מאדם, גם חווה. אז כולנו מחוברים. וכל פעולה שאנחנו עושים משפיעה ומושפעת מכל אחד אחר. אז אם זה משהו שהיו מלמדים אותנו, והיינו חיים על פי זה, יכול שהעולם שלנו היה נראה אחרת לגמרי. אם אנחנו נרחיב את ההסתכלות שלנו למפץ הגדול, במפץ הגדול נוצרו כל הפלנטות בגלקסיה שלנו, זה גם, כולנו מחוברים גם ברמה הזאת, מי יודע מה יש שם. אנחנו יכולים לדמיין. והדבר הכי מדהים בעיניי, התיאוריה הזאת בעצם מסבירה, לפחות באמונה שלי, בהבנה שלי, את תודעת האחד, את תודעת המקור. את זה שאנחנו אומרים בעולמות הרוח, כולנו ניצוץ אלוהי, כולנו נבראנו מהמקור, כולנו אחד. התיאוריה הזאת פשוט מסבירה את זה. חשבתי לעצמי שזה יכול להיות הרצאה, כותרת להרצאה מאוד מאוד יפה. איך הפיזיקה הקוונטית מסבירה את אלוהים בקלות ובפשטות. אותי זה מאוד הצחיק. אני מאוד אהבתי את זה. הדבר הבא שרציתי להראות לכם זה באמת איך אנחנו לוקחים את מה שקורה ביום-יום, את המסלול הזה של האור מהמקרה שלי, לחקירה של ביולוגיה ותודעה. אז אני אקח אתכם על איך בעצם הגעתי לזה, איך זה קרה. אז בעצם שוב אותו פוטון, וכמובן זה בצורה הכי פשטנית שאפשר,
אותו הפוטון יוצא מתוך הדגם, המסלול שלו, אוקיי? הוא עובר דרך אובייקטיב. זו עדשה שמורכבת מהרבה עדשות שמתקנות עיוותים, על מנת שהתמונה תהיה באמת מדוקדקת. אחר כך זה עובר איזשהו סט של פילטרים שנמצאים בפנים, נבחר איזשהו אורך גל מסוים, זה נקלט בגלאי ועובר למסך. ובמסך אנחנו מצפים לראות את התמונה חדה, יפה וברזולוציה גבוהה. אבל מה קורה אם התמונה היא לא ברזולוציה גבוהה, אם התמונה היא מטושטשת? זה אומר שמשהו קרה במסלול הזה של האור ששיבש. מה יכול להיות? יכול להיות לכלוכים על העדשה, יכול להיות משהו, תיקון העיוותים פה בפנים לא היה נכון, אולי הפילטר לא היה מדויק. אז פה דווקא הקטע הזה של הפילטרים, זה הקטע שעשה לי את הכלי. למה? כי מה זה בעצם הפילטרים האלה? האור שמגיע מכיל כל מיני תדרים, כל מיני אורכי גל. הפילטר בוחר אחד מהם ואותו הוא מעביר. זה בעצם מקביל בתודעה, במטאפיזיקה או בתודעה שלנו, לאיך אנחנו מסתכלים על העולם, דרך איזה משקפיים אנחנו מסתכלים על העולם, איזה פילטר אנחנו שמים. והפילטר הזה, שדרכו אנחנו רואים את החיים, כמו שאמרה ענת, מושפע מהרגשות שלנו, מהמחשבות שלנו, מהדפוסים, מהאמונות המקבילות שלנו. זה מה שקובע איזה פילטר נמצא שם. ופה אמרתי לעצמי, וואלה, יש פה רעיון ממש ממש יפה. איפה זה בא לידי ביטוי? כאשר התחילה לי פתאום בעיה בראייה, בעיה של טשטוש בראייה. אז קפץ לי הנושא הזה של, אני הרי מסבירה את הנושא הזה גם בתודעה, כמו שהסברתי לכם עכשיו. ופה התחלתי לחשוב, האם אפשר להסתכל על המסלול שקורה בעין, שזה כמו במיקרוסקופ, הרי המיקרוסקופ בנוי על בסיס מה שבעין, אבל זה בעצם דומה, כי האור עובר דרך העדשה של העין. אם משהו מלוכלך אז זה קטרקט. אחר כך הוא עובר דרך פילטרים, כל מיני, ופה אם יש לכלוכים או משהו כאן לא תקין, אז יכולה להיות ראייה כפולה, יכולים להיות לכלוכים שחורים כאלה בעיניים, אז כל הדבר הזה מתרחש כאן, בפנים. אחר כך הסיגנל הזה מגיע מאחורי המוח, כאן יש גלאים, והסיגנל העצבי מועבר ונוצרת ממנו תמונה. אז אני חשבתי לעצמי ככה, אם אני אוכל ממש למקד על עצמי או כל בן אדם אחר, את הבעיה הספציפית שיש לי בעין, לחקור את הביולוגיה שלה, בדיוק מה קורה שם כדי לדעת, שיהיה לנו את הידע, כמו שאמרה תמרה, צריכים את הידע. וכמו שאמר גם יוסף, זה בעצם החומרה שלי. אם אני אלמד את החומרה שלי, אני אדע אותה, אני אבין מה ישתבש בה, ועכשיו פה נכנס העניין של התודעה, של החקירה התודעתית שעשיתי. כי בדרך החקירה התודעתית הגעתי ללמוד תחום שנקרא אלכימיה רגשית. ובאלכימיה רגשית זה המקום שבו אנחנו ממש עובדים עם הרגשות והדפוסים והאמונות וכל הדברים האלה, ורואים איך בעבודה תודעתית רגשית אנחנו יכולים לשנות את הרטט, לשנות את הפילטר, לשנות את אורך הגל מבפנים, ולראות את העולם בצורה אחרת, בצורה טובה, בצורה חדה. אז פה המקום שזה עלה, אמרתי, אם אני אוכל לשלב גם את הידע של החומרה, יחד עם ההבנה של התוכנה, כמו שיוסף קרא לזה, שזה כל העולם הרגשי, הטיפולי, יחד עם שיטות כמו הנשימות של אלי, ושיטות נוספות של חיזוק שרירים, האם ביחד כל הקומפלקס הזה בשילוב יכול להביא לשינוי, לשיפור בראייה, לחדות ראייה, לשיפור ביולוגי, ממש בגוף. זאת אומרת, לא רק יש חומרה נתונה ותוכנה לשנות, אלא עכשיו בעזרת התוכנה אני רוצה לשנות את החומרה. אז פה זה קריאה לחקירה. הנה מקום של חקירה,
ואני אצטרך שתעשו לי סימן מתי הזמן שלי נגמר, בסדר? זה הזמן, תודה. זה הזמן? בסדר זה גמור. הזמן הנכון, הכל בסדר גמור. בסדר, נהדר. בנחת. אז את ההמשך אני אעשה בקבוצה, מי שירצה לשמוע עוד קצת המשך, אז אנחנו ניפגש בחדרים. אז תודה רבה לכם. איזה יופי, עינתי, מקסימה כרגיל.